בוקר טוב, יום רביעי, מסכת נזיר, דף ט. המשנה מביאה בפנינו פרק חדש, הריני נזיר מן הגרוגרות, מן הדבלה. בית שמאי אומרים נזיר, ובית הלל אומרים אינו נזיר. זה לכאורה דבר לא מובן. הרי לכאורה נזירות, התורה מגדירה מה זה נזירות. יין, טומאה וכדומה. מה אם כן משמעות של נזירות מן הגורגרות ומן הדבלה? בגמרא אנחנו מוצאים הסבר שבעצם לדת בית שמאי הם סוברים כרבי מאיר שאדם לא מוציא דבריו לבטלה, וברגע שהוא אמר הריני נזיר הוא התכוון להריני נזיר, ואחר כך הוא סוג של חזר בו. ואילו לדת בית הלל באמת אין הכי נמי. אדם נתפס בגמר דבריו, והוא ודאי התכוון לנזירות מדבלה ומגרוגרות, ואין נזירות כזאת, ולכן זה לא כלום. ככה ההסבר אצלנו בגמרא. בתוספתא יש הסבר אחר. בתוספתא כתוב שבית שמאי סוברים שאפשר להיות, לקבל על עצמך נזירות בכינויי כינויים, ובית הלל סוברים שאי אפשר לקבל נזירות בכינויי כינויים. תוספות, בצדק, שואלים למה זה ייחשב ככינויי כינויים, מה הקשר בין נזירות לבין דבלות. אוקיי. בירושלמי, את המחלוקת הזאת בין הבבלי לבין התוספתא, הירושלמי מביא כמחלוקת בין רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן סובר כסוגייתנו, וריש לקיש סובר כמו התוספתא. אלא שכאן יש תוספת. הירושלמי אומר שיש נפקא מינה. מהי הדין אם אדם יגיד, הריני מן הגרוגרות ומן הדבלה, והוא לא יזכיר את המילה נזירות? אם אתה אומר שרבי יוחנן כל הטעם הוא בגלל שבהתחלה הוא אמר נזירות ואחר כך הוא חזר בו, אבל כאן הוא לא אמר נזירות, אז אם הוא לא אמר נזירות הוא רק אמר הריני מן הדבלה ומן הגרוגרות, אז זה כלום. אבל אם אתה סובר שזה נקרא כינויי כינויים, אז גם אם הוא לא אמר נזירות, זה נקרא כינויי כינויים. זאת נפקמינה אחת. נפקמינה שנייה, מהי הדין אם אדם יאמר, הריני נזיר מן הכיכר? לפי רבי יוחנן, הריני נזיר מן הכיכר. אז עוד פעם, בהתחלה הוא אמר נזיר, אחר כך הוא רוצה לחזור בו, אז זה לא יעזור. אבל אם תאמר, בגלל כינויי כינויים, דווקא גרוגרות ודבלה הם כינויי כינויים לגפן, אבל כיכר הוא לא כינויי כינויים לגפן. וממילא, אדם, זה יהיה חסר משמעות שאדם קיבל על עצמו את הנדר בצורה כזאת. כך לכאורה המחלוקת היא בין האמוראים, ואלה הנפקמינות ביניהם. אמנם הדבר שנשאר לנו לברר זה, אמנם זה אינו נזיר לפי בית הלל, אבל האם הנדר הזה הוא בר תוקף או שהוא לא בר תוקף? שזאת נקודה מעניינת. ברמב"ם משמע, כך הוא כותב, הרי אני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבלה, הרי זה נדר. משמע שהוא מפרש שלמרות שהוא לא נזיר, בכל אופן, נדר זה כן יהיה. מזה נראה כאילו שהדעות האחרות סוברות שלדעת רבי יהודה זה לא יהיה נזירות ולא יהיה נדר. זו נקודה מאוד מעניינת. האם כשבררנו שהנזירות לא חלה, האם, אוקיי, הנזירות לא חלה כי פירשנו את דבריו בצורה מסוימת, אבל האם זה יגרום לנו גם להבין שגם נדר אין כאן? או שנאמר לא, נדר יש כאן. וכאן לכאורה מסתבר שזה מחלוקת גדולה בקרב רבותינו הראשונים. שלום שלום ובוקר טוב.